אני אגיד לך, לא עכשיו, זה לא יפה. כן, אני אגיד לך, תשים את זה ככה. פשוט שלא יוכל לחוץ. אני מקווה שמרוב בעלה, אני לא... רצית לשאול כמה שאתה יכול. תראה, הוא רוצה את זה כאילו... קאוץ'. כל היד, כאילו שזה יהיה, אתה יודע, לא יהיה קטן כזה. שיהיה, אתה יודע... לא בגודל הזה. טוב, אפשר לעשות? אתה מפחד? אתה בסדר? חוויית שלו. מפחד? אין לך מה לפחד, אחי שטויות. תרים טיפה את הראש. תוציא את הלשון כמה שאתה יכול. לא, תפתח את הפה, אבל... תוציא את הלשון. זה הכי הרבה שאתה יכול להוציא? אפשר לעשות? לא, תוריד טיפה את הראש, טיפה. לא להתבהל, אני עושה... ראית? נכון שזה לא כואב? רגע, אבל אתה חייב... להוציא את כן. תענה לטלפון. זהו, אתה יכול להכניס את הלשון. איך, אבל למה הם חוטאים? הלו.